חברים, והיום זה הסרטון הראשון שלי פה ביוטיוב. טוב, עכשיו אני אראה לכם את הפיצ'ר החדש של ג'נמי. פשוט עושים ככה, תלחצו על זה, אז זה פשוט תעשו ככה. אז עכשיו למשל תשאלו אותה, ג'נמי, מה זה? אני רואה קופסה של מיקרופון אלחוטי, נכון? איך אני יכולה לעזור לך איתו? הבנתם עכשיו? ותראו, ועכשיו מה זה כאילו רוצה שתראו גם את הצ'אט GPT, יכול גם מי שמכיר או לא, יש צ'אט. ויכול גם לעזור לכם כמו ג'נמי וכאלו. וואי, מה זה מתרגש, לסרטון הראשון שלי היום. רגע, ותכתבו לחברים גם בתגובות איך הייתה לכם האזעקה היום. כן, ופה זה של הסולטיז. סתם משהו פשוט פשוט. אכפת לי ומאכפת לי, כי זה כבר קרה. וכזה, איזה משהו. עד 6 דקות. אני אעשה סרטון לא כזה ארוך, קצת קצר. יחסית קצר. בואו תראו. קנווה, מי שלא מכיר, קוראים לאפליקציה הזאת קנווה, ועם מה זה תוכל לעזור לכם. אם אתם עכשיו, לא משנה. זה לא אמא שלי, זה אני. לקחתי לה את הטלפון רק לערוץ יוטיוב, מה אני אמור לעשות? ולמי שבא, אני אוכל להראות. מה זה הדבר הזה? זה הדבר הזה, לא בא לי את זה. איי. פה תראו. עכשיו אני למשל אומר, וואו, למשל. זה לי ציור של ילד. זה פשוט ככה. זה גם בול כמו ג'נמי. וואי וחברים, האם אתם שומעים טוב? האם אתם לא יודע מה אתם? כאילו, כי יש לי את המיקרופונים החדשים מאלי אקספרס. חברים, אני ממליץ לכם לקנות את המיקרופונים מאלי אקספרס. המלצה שלי. ועכשיו כאילו תראו את הערוץ יוטיוב, מיי פוקס. מי שלא מכיר. מיי פוקס. יש לי 3 מנויים, פליז, בא לי עוד מנויים. 99 צפיות. כמה לייקים? 2 לייקים בינתיים. טוב, חברים, זה היה הסרטון להיום. אני אמור להעלות אותו לארוך, ייקח לי קצת זמן. אבל בפעם הבאה אני אעשה סרטון יותר ארוך מזה. יאללה, ביי חברים, ואל תשכחו לשים פעמון ולעקוב אחריי ביוטיוב.